תראו, אז יש יגידו שעקב דחיית הבחירות, יאיר לפיד מאבד גובה מ-17 ל-15, היה לו קצת ירידה במנדטים, לא ברור איפה זה התייצב עכשיו. ובמחווה לערוץ 10, אהוב עלינו, הקולגים, אז עשו לו קצת ככה כיבוי לפיד בהישרדות. טוב, אם כבר אפשר לדבר על שיעור בפוליטיקה שביבי העביר ליאיר לפיד המטולטל הילד, שחום הראש. זה היה, והכי ציניקה, אני אגידו, יש עתיד, אבל... רחוק, רחוק, בהחלט. אופרטיבית. איך הלקוח שלנו כרגע מטפח את התקווה לבנה? כי בירה אמרה, אני לא אוהבת שום דבר נגד. דווקא פה, אני חושב שבדיוק זה מה שצריך לעשות, דבר נגד כל הזמן. נגד המערכת, נגד הפוליטיקאים המכהנים כדי לבדל את עצמו. לא, אני חושב שהוא צריך לדבר בעד ולא בנגד. זה שהוא מלכלך אנשים שעומדים סביבו, פוגע בהם, זה לא מקדם אותו. לא, לא צריך להסביר. פוליטיקאים מכהנים כבר, לדבר נגדם. נכון, נכון. הוא פסל פוליטיקאים. הוא צריך לדבר בשם המסרים שלו, כי הקהל שלו, זה הקהל שגם, חוץ מהשל החתיך, זה שרואה בו תוספת וכן הלאה, רוצה לשמוע מה הוא יעשה. לא מה האחרים לא עשו, או לא עשו, או לא יעשו. הבנו. אז העצה הראשונה שלך ללקוח להתחיל להגיד, אני אעשה א', ב', ג' וד'. נכון. מהירה. אני רוצה לומר באופן אישי שכאדם פוליטי יש לי תסכול עצום מהעובדה שהציבור הישראלי תמיד רוצה איזשהו כוח חדש. אחר. אחר, הסוס, האביר על הסוס הלבן שיבוא ויציל אותו מכל מה שיש לפי דעתו בזה. עכשיו, כל הניסיון שלנו מוכיח שכל הסוסים הלבנים האלה פשוט קרסו, נפלו ואחד אחרי שני נחיל. דרך אגב, כי נגיד זה עוד פעם מאה בתוכנית פוליטיקה, זה מקצוע. מקצוע, בדיוק. וזה מתסכל אותי שהציבור לא מבין את זה. לכן אני אומרת, יאיר לפיד, אתה רוצה להיכנס לפוליטיקה, תכבד את הפוליטיקה. תכבד את עצמך ותכבד את הפוליטיקאים. אל תזלזל בהם ואל תזלזל בעצמך כי אתה הולך להצטרף אליהם. ואחר כך תהיה איתם באיזשהו דין ודברים, מסע ומתן, אז מה אז? אז גם כן תתחיל כאילו להתלכלך. זה לא התלכלכות, אבל זה כאילו לכאורה מה שמצטער בעיני הציבור. אז אני אומרת, תחדד את המסרים שלך, אל תעשה אותם פשטניים, אל תעשה אותם טיפשיים, תרכיב מסרים שהם נכונים, שהם מתאימים, דבר על כוח חדש, אני מציע שתצרף לך כמה פוליטיקאים. את אחראי לשבת יחד איתו ונסח את ההן ולא את הלאו. כן.